פרק י' ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתתו, ויתנו בהן אש, וישימו עליה כתורת, ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם. ותצא אש מלפני אדוני, ותאכל אותם, וימותו לפני אדוני. ויאמר משה אל אהרון, הוא אשר דיבר אדוני לאמור בקרובי אקדש, ועל פני כל העם אכבד, וידום אהרון. ויקרא משה אל מישאל ואל אל צפן בני עוזיאל דוד אהרון, ויאמר עליהם, קרבו שאו את אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה. ויקרבו ויסאום בחותונותם אל מחוץ למחנה כאשר דיבר משה. ויאמר משה אל אהרון ולעזר לאיתמר בניו, ראשיכם אל תפרעו וגדיכם לא תפרומו ולא תמותו, ועל כל העדה יקצוף, ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השרפה אשר שרף אדוני, ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו. כי שמן משחת אדוני עליכם, ויעשו כדבר משה. וידבר אדוני אל אהרון לאמור, יין ושיכר אל תשת, אתה ובניך איתך, בבואכם אל אוהל מועד ולא תמותו, חוקת עולם לדורותיכם. ולהבדיל בין הקודש ובין החול, ובין הטמא ובין הטהור, ולהורות את בני ישראל, את כל החוקים אשר דיבר אדוני עליהם ביד משה. וידבר משה אל אהרון ואל אלעזר ואל איתמר בניו הנותרים, קחו את המנחה הנותרת מאישי אדוני, ואיכלוה מצות אצל המזבח, כי קודש קודשים היא. ואכלתם אותה במקום קדוש, כחוקך וחוק בניך היא, מאישי אדוני, כי כן צוויתי. ואת חזה התנופה ואת שוק התרומה תאכלו במקום טהור, אתה ובניך ובנותיך איתך, כי חוקך וחוק בניך ניתנו מזבחי שלמי בני ישראל. שוק התרומה וחזה התנופה על אישי החלבים יביאו להניף תנופה לפני אדוני, והיה לך ולבניך איתך לחוק עולם כאשר ציווה אדוני. ואת שעיר החטאת דרוש דרש משה, והנה שורף, ויקצוף על אלעזר ועל איתמר בני אהרון הנותרים לאמור, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש, כי קודש קדשים היא, ואותה נתן לכם לשאת את עוון העדה, לכפר עליהם לפני אדוני. הן לא הובא את דמה אל הקודש פנימה, אכול תאכלו אותה בקודש כאשר ציוויתי. וידבר אהרון אל משה, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני אדוני, ותקרנה אותי כאלה, ואכלתי חטאת היום, הייטב בעיני אדוני, וישמע משה, וייטב בעיניו.